עבורי סבתא היא מודל לחיקוי. שנים האחרונות אני מספרת, כמו כולם סבלתי הרבה שנים שלא סיפרתי. בעצם מגיל 7, 8 עד גיל 12 הייתה המלחמה. פלסטינה, ארץ ישראל הייתה בתוכנית. אנחנו 4 ילדים, היינו אני הכי צעירה. במזל גדול שרדנו 5 מתוך 6, רק אבא שלי לא שרד. אבל אנחנו נשארנו, המשפחה נשארה באותו מחנה, אמנם אחי עם אבי ואנחנו, אחותי ואני עם אמא שלי, אבל ראינו אחת השני והיינו ביחד. עליתי ארצה, בנינו קיבוץ, הקמנו יחד אקיאלה גם כן מתוך ציונות מדרום אפריקה, שהקמנו משפחה גדולה, אבל הגאווה שלנו, אני תמיד אומרת, זה הניצחון והנקמה והכל שיש לנו המשך ויש לנו עתיד. עבורי סבתא מודל לחיקוי, לאו דווקא בגלל מה שהיא עברה, אלא בגלל מה שהיא. והתכונות המאוד מיוחדות שלה, זה שהיא אוהבת ומקבלת כל אחד, ותמיד מעודדת ומאוד אופטימית, ולא מוותרת ועובדת. עד היום סבתא בת 85, נכון? כן. כמעט 6, ועדיין הולכת כל יום לעבודה. וכל הדברים האלה הם מודל לחיקוי עבורי, שברור שזה הושפע מהדברים שהיא עברה בחיים, אבל בסוף מה שאנחנו מקבלים זה באמת את הערכים ואת המודל לחיקוי הזה מסבתא וגם מסבא, וזאת המשמעות, חלק מהמשמעות שלה עבורי. זה באמת הניצחון הכי גדול.